שלוש שנים עברו מאז שהיא והאוברול 30 שקל שלה פרצו לחיינו. כבר אז היו לא מעט אנשים שהכתירו אותה כשרית חדד הבאה, ועכשיו, לפחות לפי יוטיוב, יש לזה אישור רשמי. בלי, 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 בלי. עדן בן זקן הפכה היום רשמית ממלכת השושנים למלכת הסלסולים. ממש בתחילת השבוע היא עקפה את המלכה האם, שרית חדד, במספר הצפיות הכולל בערוץ היוטיוב שלה עם קרוב ל-167 מיליון צפיות. באמת? אם כבר מספרים, אז לעדן יש 173 אלף מנויים לעמוד, בעוד שלשרית יש 141 אלף מנויים, נתון מפתיע, במיוחד בהתחשב בעובדה שהעמוד של שרית נפתח לפני 8 שנים, ושל עדן לפני שנתיים וחצי בלבד. כי אני ילדה באופי שלי, אני בעצמי ילדה. נדמה שהמספרים האלה הולכים לטפס עוד קצת, בעקבות סינגל חדש בשם רציתי, מאלבום שלישי שבדרך שעדן הוציאה היום. וכמו מלכת השושנים ותאמין לי, גם הוא מבית היוצר של דולב רם ופן חזות. הוא אבי סבל ודולב שעשוע. אם הכל יתקתק, גם האלבום הזה יגיע למעמד של פלטינה כפולה, כמו שני הקודמים שלה. רציתי שנחלום על בית ועל ילדים, רציתי שנועד.